בדיסקורד. אני לא משחק בכלום, אחי, מה? נמצא שם. דוד מלך ישראל? גם. בן כמה אתה יודע? רים. אתה בצבא משהו? איזה צבא, החבר'ה האלו לא רוצים אותי, חושבים יותר טובים ממני. אח שלי, אני שור. שכמה. לא. אתה לא יודע? אה, אבל סיפרתי את זה בקליטה שלך. הייתי באותו הזמן. מדוע? לא, לא הייתי צריך לדעת. מה זה כולם יודעים? הייתי בנובה. מה? אוקיי, טוב. שתי ידידות שלי נרצחו שם. כאילו... הלכתי למסיבה עם שתיהן אחי וחזרתי לבד. בקושי, אבל תודה. שתי חוזה? אה, לא משתיים. תחשי. הנשתי אותו, יש לך שם כוח אם אתה צריך. לא, יש לי כבר, פה את השם שלי. יש עוד? כן, כן. לא? אני 1200 עכשיו. יש פה אנשים. אחד מנוק? אחד וואן, וואן אצ'פי, נייס. אתה עוד עם אחד מנוק, יאללה, ג'י. יש לך פוחר, אני בחר. לקחתי, לקחתי. מגיע. לך אחורה, לך אחורה. יש חיילים? אחד מנוף. אחד וואן אשפי עליך? לא, שים סוואפים, סוואפים. מרימים? לא שמע אותם. מרימים כאילו. עכשיו הוא התחיל להבין. תרים גם אותי ואתה תפסיק... עליך, 60. קח שילד. קח, קח, ערב, יש לך פה? עוד אחת שבורה. תהרוג את הנסי, בבקשה. לך לזון, לזון, לזון. קח שיל. פולבק, פולבק אחי. סגור. נופ. אומייגאד! תראה, תראה, תראה. אומייגאד! תראה, נכון זה נראה מדליק שעושה ככה? אהההה! איזה ווין אחי! וואי, זה מטורף לגמרי. איזה זיגזג. אחי, שאתה עושה את הזיגזג הזה. נכון, כי אף אחד לא יכול לפגוע בך. אתה פאק, לא, אתה גם ככה עם בלוק, אחי, הם לא יכולים לעשות לך כלום.
גם מי שמאחורה, זה היה כמה, גם...